ערב טוב ותודה רבה על ההזדמנות. אני רק אוהב לדייק. אז אני לא פיזיקאי, אני מורה לפיזיקה ומאוד אוהב פיזיקה. ואני הולך לדבר על נושא שמרתק אותי כבר מעל עשור, זה מדע ותודעה ומודלים של תודעה. וגם אני אזכיר מושג שאני המצאתי, ואני מקווה שבעתיד יהיה יותר מפורסם, שנקרא מקדם האגו. אבל דבר ראשון אני מאוד הייתי רוצה שניקח יחד כמה נשימות בשביל להוריד את מקדם האגו, לפחות את שלי, אולי גם את שלכם. אז לפי ההנחיה שלי, בבקשה, שאיפה, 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 ועוד פעם אחרונה. אוקיי, עכשיו אני מרגיש הרבה יותר בשל להעביר את המסרים. אז קודם כל, מדע ותודעה זה קונספט לא מובן מאליו, זה כמעט אוקסימורון, מדע ותודעה. מדע הוא גשמי, מדיד, שכלתני, לינארי, ותודעה בסופו של דבר זה בדיוק הקצה השני של הקיום. תודעה בעיניי זה כמו בצל, אז כן, יש את הקליפה, שאותה כן אפשר לחקור עם כל מיני מכשירים ולמדוד ולפתח תיאוריות. אבל ברגע שמתחילים קצת להעמיק פנימה, הדברים נהיים יותר ויותר בלתי מדידים, בלתי מובנים, ו... ובשלב מסוים הם כבר נשגבים מבינתנו, כי המגבלה הכי גדולה שלנו בהבנת התודעה זה זה שאנחנו בני אדם, ולא חשוב כמה אנחנו חכמים ויש תקציבים ומכשירים, אנחנו מוגבלים על ידי המיינד והחושים. אז לכן תודעה ברובה לנצח תישאר קצת ארטילאית, ומה זה בכלל תודעה? אומרים בבודהיזם הטיבטי שאין הגדרה לתודעה, ואני יכול להבין את זה, כי זה דבר שכל כך הולך ומתרחב ומתרחב, ונהיה מסתורי, ולהגדיר את זה זה לקחת הכל ולנסות לדחוס לאיזה רובריקה, ולנסות להבין במוח הקודח והשאפתני שלנו. אז בואו ניקח עוד שאיפה. ובכל זאת, אני מאמין שאנחנו כבני אדם אמורים בהדרגה לפתח מודלים לתודעה. זה משהו שאני עושה כבר מעל עשור, מקווה שבעתיד המודלים שלי גם יתפרסמו. אני בכל אופן מאמין בהם. והמושג הכי בסיסי, אחד מתוך רבים אצלי במודל, זה מקדם האגו. והרעיון הוא כזה: אנחנו בנויים באופן בסיסי משתי תודעות. יש לנו את התודעה הרוחנית. לפני שנולדנו ואחרי שנעזוב את הגוף, נהיה כל כולנו בתודעה רוחנית. כלומר, מקדם האגו יהיה אפס. כשאנחנו נולדים, אנחנו מקבלים איזו קובייה, זה הדימוי שלי, שיש בה מחשבות ורגשות ודעות וחוויות והצמדויות ותשוקות וסלידות. הקובייה הזאת היא התודעה הגשמית, האגו. עכשיו, היא מאוד שונה אצל אדם א' או אדם ב', וגם אצל כל אדם מקדם האגו. עכשיו, מה זה מקדם האגו? זה בכל רגע נתון יש פרופורציה בין התודעה הרוחנית והגשמית. ככל שאנחנו יותר בתודעה הגשמית, כלומר, ככל שמקדם האגו יותר גבוה, אז ככה אנחנו יותר דעתנים, רדופי רגשות, מותנים, משהו נוקשה בנו, הרבה יותר צפויים, הרבה יותר קל לנבא מה יהיה המחשבות והרגשות שלנו בעתיד, והרבה פחות בחירה חופשית, והרבה יותר סבל. מקדם האגו הוא מדד גם לסבל. שאיפה. כשאנחנו מוצאים דרכים להוריד את מקדם האגו, זה יכול להיות בין היתר בעזרת נשימות כאלה, יש עוד עשרות כלים אחרים. אנחנו נהיים יותר גמישים, פתוחים לדעות חדשות, פתוחים לשינוי הדעה, יותר זורמים, חיים בהרמוניה עם הקיום, ובין היתר יש לנו דבר קסום שנקרא בחירה חופשית. שאיפה. כי ככל שמקדם האגו גבוה, אנחנו כמו מכונה, אנחנו פועלים על אוטומט. ברגע שהאדם נמצא באיזו הצפה רגשית, או שהוא מאוד מאוד דעתן, כמעט אין לו יכולת בחירה, הוא פועל כמו רובוט.
ברגע שאנחנו חוזרים לאדמה, לסנטר, לנשימה החופשית, ובואו ניקח עוד שאיפה, ככל שמקדם האגו יורד, אז יש לנו הזדמנות לבחירה חופשית. זאת אומרת שיש לנו הזדמנות לבחור בחירות עמוקות, משמעותיות, שיתרמו להמשך ההתפתחות שלנו, ויביאו בהדרגה עוד ועוד טוב לעולם. בסופו של דבר זו המטרה, לרדת בסולם הסבל, להגשים את עצמנו ולעשות טוב. שאיפה, שאיפה. תודה רבה על ההזדמנות, נהניתי, שאיפה.